ויחי יעקב בארץ מצרים שבע עשרה שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו שבע שנים וארבעים ומעט שנה. ויקרבו ימי ישראל למות ויקרא לבנו, ליוסף, ויאמר לו, אם נא מצאתי חן בעיניך, שים נא ידך תחת ירחי, ועשית עמדי חסד ואמת, אל נא תקברני במצרים. ושכבתי עם אבותיי, ונסתני ממצרים, וכברתני בחבורתם, ויאמר אנוכי, אעשה כדברך. ויאמר ישב בעלי, היא וישבלו, וישתחו ישראל. על ראש המיטה. ויהי אחרי הדברים האלה, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה, ויקח את שני בניו עמו, את מנשה, ואת אפרה, אם. ויגד ליעקב, ויאמר, הנה בנך יוסף, באה אליך, ויתחזק ישראל, וישב על המיטה ויאמר יעקב אל יוסף, אל שדי נראה אלי, בלוז בארץ כנען, ויברך אותי אי. ויאמר אלי, הנני מפרך, והרביתיך, ונתתיך לקהל עמים, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך. אחוזת עולם. ועתה, שני בניך, הנולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרימה, להיהם אפרים ומנשה. כי ראובן ושמעון יהי יולי אי. ומולדתך אשר הולדת אחריהם לך יהיו, על שם אחיהם יכרוהו בנחלתם. ואני בבואי מפדן מתה, עלה רחל, בארץ כנען, בדרך, בעוד כברת ארץ לבואו הפרתה, ואקבריה שם, בדרך אפרת, היא-היא בית לחם. ויר... וירא ישראל את בני יוסף, ויאמר מי היא אלה? ויאמר יוסף אל אביו, היו, הם אשר נתן לי אלוהים בזה, ויאמר ככם נא אלי ואברכיהם.